רשת א', כל ישראל. בית הוריי, רות בקי ואורחיה. בקי קולודני ובאולפן בית הוריי מרים יהב שבטקס הממלכתי במנות 60 שנה לשחרור אושוויץ עלתה מתוך דחף לא מוסבר לבמה, נעמדה ליד נשיא המדינה מר משה קצב ואמרה מה שבלבבה. מאז היום שלושה דורות כאן ילדיי ונכדיי שאוהבים ומחכים ומקווים שנהפוך חרבות לעיתים. ומרים זולמה כאן בשבילך, עכשיו מרים זה קול זעקתך, כי בשבילך זו הבמה רק בשבילך. עכשיו מרים זה קול זעקתך, והיא מרים זולמה כאן בשבילך. עכשיו מרים זה קול זעקתך, כי בשבילך זו הבמה רק בשבילך. עכשיו מרים זה קול זעקתך. מרים היא ילידת ביאליסטוק שבפולין, והפעם נשמע על בית הוריה ובכלל על השנים ההן. אבל לפני כן, מה זה השיר הזה שהשמענו? זה אתה. אחרי שחזרתי מאושוויץ, הגיעו אליי טלפונים מהארץ ומכל העולם. וזה כבר התחיל באווירון של הנשיא. ההתפעלות, המחמאות, ואני בכלל לא הבנתי. אני סתם רציתי לחזור בשלום הביתה. ובהמשך מכתבים, והתקליט הזה, של בחור, שהוא בן 39, היה בלהקה צבאית, אבל הוא לא מתעסק יותר בשירה. ואחרי שהוא שמע אותי גם באושוויץ וגם קרא עליי בעיתונים, הוא כתב את המילים ואת המוזיקה ושלח לי את התקליט, ושאני שמעתי את זה בפעם ראשונה הודעתי לאלוהים שעזר לי לעשות את הצד הלא מתוכנן שם בגיהנום, איפה שביליתי חלק מהילדות והנעורים שלי. לפני שניגש לנושא של בית הורייך, ועבור אנשים שאולי לא ראו אותך בטלוויזיה, אולי תוכלי בקצרה לתאר מה באמת קרה שם. אולי אני אתחיל בשיר שכתבתי אחרי שחזרתי, הרושם שהיה לי בלב ורציתי להתחלק עם זה. אושוויץ 27/1/05, זה במקרה גם יום הולדתי. סרטן 60 שנה וזה פרץ. אני רוצה לסיים את התוכנית בשיר
שבו פתחנו שירו של שמעון זמיר, שם השיר דור שלישי, שהוא כתב לך ואלייך, עבורך ועלייך, ונקרא חלק מהמילים. 60 שנה חלפו מאז היום ההוא, 3 דורות כאן, ילדייך ונכדייך, שאוהבים ומחבקים ומקווים, שנהפוך חרבות לעתים. ראי מרים, גדולי אומות כאן בשבילך. עכשיו מרים זה כל זעקתך, כי בשבילך זו הבמה, רק בשבילך. עשן הפיח שעלה אל השמיים, בית החרושת שבנו כאן מול הבית, רחשי קיטור ומסילות בזיכרונך, רציף שלום וההלכה כאן לצידך. וזה היום שלעולם לא יישכח. וזה היום שבו מזרח ומערב שומעים עכשיו את כל זעקתם של תינוקות וילדים ואימהות, של נשמות שנשארו בין הגדרות, ולך מרים נותרו השאלות. 60 שנה חלפו מאז היום ההוא, 3 דורות כאן ילדייך ונכדייך, שאוהבים ומחבקים ומקווים, שנהפוך חרבות לעתים. ומרים דולמה כאן בשבילך, עכשיו מרים זה כל זעקתך, כי בשבילך זו הבמה, רק בשבילך. עכשיו מרים זה כל זעקתך, היי מרים דולמה כאן בשבילך, עכשיו מרים זה כל זעקתך, כי בשבילך זו הבמה, רק בשבילך. עכשיו מרים זה כל זעקתך. עכשיו הפיח שעלה אל השמיים, בית החרושת שבנו כאן מול הבית, רחשי קיטור ומסילות בזיכרונך, רציף שלום והלכה כאן לצידך. היי מרים גדולי אומות כאן בשבילך, עכשיו מרים זה כל זעקתך, כי בשבילך זו הבמה, רק בשבילך. עכשיו מרים זה כל זעקתך, היי מרים גדולי אומות כאן בשבילך, עכשיו מרים זה כל זעקתך, כי בשבילך זו הבמה, רק בשבילך. עכשיו מרים זה כל זעקתך. וזה היום שלעולם לא יישכח, וזה היום שבו מזרח ומערב שומעים עכשיו את כל זעקתם של תינוקות וילדים ואימהות, של נשמות שנשארו בין הגדרות. האזנתם לתוכנית בית הוריי עם מרים יהב, כאן רות בקי, ואיתי גם אריה הלפמן. תוכנית זו תשודר בשידור שני ביום שישי הקרוב בשעה 8 בערב. היי מרים גדולי אומות כאן בשבילך,